חיים, קצמן. אז אני אביעד בשארי, בן 34. אני הכרתי את קצמן כשהייתי בכיתה ט' או י', שתינו גדלנו בפתח תקווה, שתינו בית דתי לאומי, שתינו היינו בני עקיבא, ואני לא זוכר בדיוק איך הכרנו, למה הכרנו, אבל היה לנו הרבה חברים משותפים. אז אני שיר. פעם ראשונה שפגשתי את קצמן הייתה כשהכרתי את אביעד, אז עברתי לחולית, וקצמן בדיוק היה בסיאטל בלימודים, וכל הזמן, כל השכונה בחולית אמרה לי, חכי, תפגשי את קצמן, חכי, קצמן כזה. כל הזמן קצמן כזה, קצמן פה, אתה חייבת להכיר אותו, אביעד, וזה כולם. ואז הגיע הרגע המיוחל. אני לא אשכח, רפאל עשה שלט לקצמן, השכונה לבשה חג, ניקו לו את הבית, עשו לו קניות. הרגשתי כאילו אליהו הנביא מגיע בכבודו בעצמו לשכונה, וצריך להתארגן, ואז פה הרגשתי שאני כאילו פוגשת אני צריכה להרשים. קצמן צריך לאשר. פגשתי כבר את המשפחה של אביעד וזה, הכל בסדר, אבל לא פגשתי עדיין את קצמן. ואז אנחנו יושבים בחצר, ואז מגיע יחף, שיער פזור, חולצה גזורה. אומר, מה נשמע, אני קצמן. ואני, הדבר ראשון שחשבתי לעצמי זה האושייה, זה הפרופסור, זה התלבשתי? מה זה? זה בן אדם שנלחצתי שצריך לאשר אותי בשכונה? אפילו נעליים הוא לא שם. אני מינץ, בן 36, מחולית, והמפגש הראשון שלי עם קצמן היה כשישבתי איזה ערב בבית, נראה לי משהו כמו חצי שנה אחרי שעברתי לבית לחולית. ואז בא שפותח את הדלת. מינץ, מה קורה? תכיר, זה קצמן, הוא גם מהחבר'ה שלנו מפתח תקווה. מה קורה? מה נשמע? תגיד, מה אתה אומר? חשבנו שאולי קצמן יצטרף גם, מתאים לך שהוא יגור איתך? מתאים לך שתהיו שותפים? כן, בטח. ככה הכרתי את קצמן. אני אחי סידבון, בן 39, גר במושב דקל, חקלאי. לתת את הנקודה הספציפית מתי הכרתי את קצמן, הוא פשוט היה פה. כאילו, אני לא יודע להגיד. ועוד הפעם, הייתה פה במה עם אנשים מוכשרים שמנגנים. קצמן עולה ומשתלב איתם, כאילו כלום, לא מעניין אותו. יאללה, קצת על המקום. אז איציק הקים את המקום הזה לפני 25 שנה פחות או יותר. מפעלת בירה קטנה בנגב המערבי. היינו בהתחלה מתקבצים פה 5-6 חברים טובים של איציק. תראו את הבירות שהוא מכין, מעבירים יום שישי בצהריים. עכשיו, מה שהיה יפה בקצמן, שיש פה במה, שהמקום בנו תמיד במה, וכל רגע נתון שצריכים שמישהו יופיע, מה הבעיה? ולדעתי הוא התחיל עם ההרכבים שם. כאילו, נדב תמיד ניגן, וטוב, בוא נעשה ביחד. כן. ושהוא היה פה, וכבר היינו במה שנקרא, שהוא היה חלק מהמקום, לא בהתחלה, כל יום שישי נגמר בניגונים. אני חושב שבשביל קצמן, בהרבה מובנים, כאילו חולית היה הבית, אבל דקל היה בית שני, מאמץ וחם ואוהב. אני הרגשתי שבשביל קצמן, כל הסופש התארגן סביב אייזס. הבירה. קודם כל זה, ואז רגע איך משפצים את הכל, ואיך הכל מתוזמן, ומתי אחר כך מתאוששים מהבירה, ומתי ארוחת שישי בהתאם לזה שחוזרים מהבירה, מתי קמים וזה, ואיך מבשלים. וזה מזכיר לי סופש לפני השביעי באוקטובר, פגשנו את חיים בתל אביב, והוא ישן אצלנו בחמישי, ובשישי הוא מיהר לחזור לבירה. אמר, רגע, יש לי דייט, יש את הבירה, יש לי מלא דברים להספיק היום, וסביב זה מתארגן הסופש, וזה, לא משנה, הכל יכול להשתנות, הכל יכול לזוז. בלוק לא, כי פה פוגשים את כולם, ופה הייתה לו במה. עבור קצמן ועבורנו זה היה גם תמיד מקום שאפשר להגיע אליו ולעשות משהו, כי עם איציק תמיד
איציק רב הכישרונות והמעללים, אז היה תקופה שהיינו פה, אני חושב, איזה 6-7 הרכבים שהם מורכבים מאותם 5 אנשים. פרמוטציות קצת שונות, זה הסצנת ההרכבים פה, וכל ערב היה מנגן פה הרכב אחר של אותם 5 אנשים. ואפשר היה לגדול ולהתפתח וללמוד כאן, ועדיין, לא משנה כמה צורות המקום הזה לובש וכמה הוא גדל, זה עדיין כאילו... עזוב, היה לכך זה ה-5-6 לאוקטובר, שהוא נחת ברביעי, מתי הוא נחת? שבוע לפני. כן. לא יודע, נחת פה הגיע אלינו, ישר, יאללה, יום רביעי, חמישי, שמנו ציוד על הבמה, הופעה, אנחנו הבאנו את התופים, זוכר, חדשים. גם תמיד זה אותו שולחן, נכון? כן. תמיד זה שם. זה משתדל, פתאום אנחנו כבר לא מספיק. לא מספיק, פתאום באים לפניי, תופסים לי את המקום. וגם קצמן תמיד היה נער הפוסטר. זה בושה, צריך לקנות כזה של שמור. אמרתי לאיציק שצריך לשנות את השם של הגוון של החולצה לבורדו קצמן. אחד השמעים. והסיפור על החולצה, אייזיס, ארצות הברית. כן, קצמן עלה לטיסה בארצות הברית, ורגע לפני הבידוק הביטחוני, הוא פתאום מסתכל על עצמו, הוא אומר, אייזיס. אז הוא מהר סגר את הריצ'ראץ' ועלה לטיסה והתפלל לטוב. רגע, זה חשוב להגיד שהחולצות של האייזיס היו חלק מהגוף שלו כבר מרוב שימוש, והיה לו איזה 2 קבועות שהפכו להיות... קצמן היו 3 חולצות, בכמה עותקים. היה לו 3 חולצות, היה אייזיס, היה מוסך גריזלי, והיה אבו אל-עסל ובניו. אלה היו 3 החולצות של קצמן. גזרות קיץ היה לא רק אייזיס. אני וסנדרס העברנו לו המון חולצות. בסדר, שהוא יחסן האם הוא אותם. לבש אותה? בדיוק. הוא יחסן אותם יפה. היה לו קטע מטורף עם סמולטוק. הוא כן, פשוט אחד. היה מסוגל לנהל שיחות עם כל אחד על כל דבר בצורה שבאמת, כאילו אם היה לזה, אם זה היה ספורט באולימפיאדה, הוא היה נציג שלנו בישראל בקלות. כן. הוא גם תמיד החזיק באידיאולוגיה יחסית. זאת אומרת, היית נמצא בשיחה, אני זוכר שדיברתי איתו כשהוא היה בסיאטל, בתואר הזה. מה, קצמן, איך הולך? שמע, אמין, צלתי שעה, אני נהיה ציוני. מה קצמן? לא, תקשיב, החבר'ה פה כל כך שמאלנים, כל כך אנטי-ישראלי, אני לא יכול, אני נהיה ציוני, אני לא יודע מה יהיה כשאני אחזור לארץ. היה לו אמנם דעות מאוד כזה חד משמעי, כן, אבל הוא גם היה פתוח לדעות אחרות תמיד. וזה ממש שונה מהנוף הרגיל שלנו, שכזה אנשים הם מאוד מתקבעים על הדעה שלהם וויכוחים עד האינסוף. הוא באמת היה מדבר, מתווכח, לשם מה ללמוד ומשנה את הדעה שלו. לא, נראה לי שמשם זה בשם מה ללמוד. כן. הסקרנות שלו לא הפסיקה לו, העיניים שנפתחות לו כל פעם מחדש. כן, לא הייתה לו שום בעיה. שנייה אחרי הדיון שבו עוד מתווכחים איתו, לקחת את הטיעונים האלה ולהשתמש בהם זה בטח גם היציאה מהבית, פתחה לו יותר כאילו רע העולם עכשיו, טוב, היה לה מוסכניק, בואו נהיה מוסכניקים, נחקור, נעשה... כן. היה לו מאוד חשוב הסיפור של העבודה בכפיים, החיבור לקרקע. זהו, היה גאון. להיות יצרני. כן, כאילו הבן אדם, בין אם זה בתחומי הפילוסופיה, מתמטיקה, פיזיקה. כן, הייתה תקופה שלא היינו פותחים מחשבון בשכונה. קצמן, כמה זה עכשיו 7 כפול 6,576? כל התחומים האלה, הוא היה תופעה. בסדר? כאילו החישובי סטטיסטיקה שהבן אדם היה מסוגל לעשות בראש. בלי בעיה. שאני הייתי שובר את עצמי בקורסים הזה, הוא היה עושה את זה בלי לחשוב בכלל. וגם בתיכון, בפיזיקה ומתמטיקה, אתה יודע, באמת כאילו, וגם בתור דוקטור לפילוסופיה. ועם זאת היה מאוד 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 חשוב להמשיך לעשות כל הזמן משהו בידיים. העבודה בנוי, העבודה במוסך. והיה מבחינתו ערך, לא להיות מישהו מנותק. היה לו הרבה קושי עם הסיפור הזה של דוקטור, כן. כן, מצד אחד הוא רוצה להיות איש אקדמיה, מצד שני, אקדמיה מסמלת איזה ריחוק מהמציאות כזה, שהוא לא רצה להיות שם, ואני חושב שזה דבר עוצמתי. א' ד' גורדון מודרני כזה, זה משהו שתמיד מאוד הערכתי. אני חושבת, מה שהופתעתי שנה שעברה מהפודקאסט שהוקרן,
זה לראות את הסטודנטים של קצמן, רואים אותו באור באור שונה אחר, כן. לגמרי. וזה שהוא מצליח להחזיק כמה זהויות, ריקי? זה שהוא מצליח להחזיק כמה זהויות, גם של המרצה עם הפסון, גם הדיטי שמנגן, גם בסוף... די ששובר הלבבות. ממש, גם הבחור מהקיבוץ, אתם יודעים, כאילו, אני קראתי את קצמן הכי חקלאי שיש, עובד בנוי של הקיבוץ. עד שהוא היה צריך לחתוך עץ עקום. בדיוק. ובמוסך, וכאילו, הצליח איכשהו להחזיק כל כך הרבה זהויות, שאת חלקם גיליתי רק אחרי זאת אומרת, רק בהנצחות שיש, ובזוויות שכל אחד מביא עליו. סטודנטים של קצמן אף פעם לא היה 100, אני לא... אולי אנחנו מגלים פה סודות מקצועיים, אבל הייתה התנגדות עקרונית לרעיון הזה, של לקבל 100 על עבודה, כאילו אתה לא צריך ללמוד יותר. והיה מטריף אותו שאנשים מנסים לא להיות ישרים, לעגל נכון. פינות. הוא היה כל כך מרובע כן. בתפיסה של האחריות שלו כמרצה או כמתרגל לפני כן. זה היה לו... שוב, זה חוזר לסיפור של האתיקה. כאילו, מבחינתו, מה, קרא את הסיכום ולא את המאמר? ואני אומר לו, קצמן, אף אחד לא קורא. אני חושב שהוא היה הסטודנט היחיד, אני חושב שהוא היה הסטודנט כאילו, היחיד מה זאת אומרת? באוניברסיטה שקרא את המאמרים. כאילו, אנחנו כולנו בלימודנו התבססנו על זה שמישהו פעם למד את הקורס הזה. וקצמן היה מישהו שלמד פעם את הקורס הזה. והוא גם לא היה מוכן לתת לך להעתיק. נכון. בוא, אני אעזור לך לחשוב לבד על התשובה. נכון. כשהייתי תקוע בתזה, לפעמים זה היה הורג אותי. ידעתי שאני תקוע כמו בקיר, כאילו, ושהוא יכול בדקה לשחרר את זה. הוא לא בא, הוא יתיישב לך לו עכשיו בכתב, הוא לא יעשה את זה בחיים. בחיים לא יעשה את זה. הוא בחיים. הוא יישב איתך וישאל אותך שאלות, ינסה להפך את הראש. נו, וזה מה שהפך אותו לאיש חינוך כל כך טוב. לפוסט, לא. כן. לא. אני, אחד הדברים שאני זוכרת, זה כשעברתי לחולית, אז הייתי, קצת חששתי בגלל, אתם יודעים, סתם פחד ביטחוני, לא מציאותי. משהו לא מבוסס. כן, סתם היה לי את הפחד הזה בראש. הפחדנים האלה. ממש. לא שיכול לקרות משהו, כן? מה יחקרה כבר? כן. וכל פעם שאביעד לא היה, מילואים וזה, והייתי צריכה לישון לבד בחולית, אז כאילו, תמיד הרגשתי שקצמן נמצא ואני יכולה להירגע, ותמיד הוא היה שם. לפעמים על דברים הזויים, כאילו, לבוא רגע לעזור לי במשהו, או ראיתי דיוק בבית, או אפילו כאילו לעבור לבדוק שאני בסדר ושהכל טוב, ותמיד נורא הרגיע אותי הנוכחות שלו שהוא נמצא. היה מקפיץ אותי למקומות, כל פעם לא יודעת מה שלא היה לי רכב, לא הסתדרתי וזה, ותמיד הנוכחות שלו הייתה נורא מרגיעה, כשלא הרגשתי את הביטחון הזה, וזה משהו לי נורא זכור, שואלים אותי כזה על חיים, אז אני מבחינתי הוא חבר שידע להיות, פשוט להיות נוכח, כאילו לפעמים גם הנוכחות שלו, בלי שיגיד כלום, רק שאני יודעת שהוא נמצא, אז אני יודעת שהכל יהיה בסדר ושום דבר לא יפגע בי. אני חושבת על זה קצת טרגי, איך שהוא מצא את מותו. בדיוק ככה. ממש עבר לראות ככה. שכולם בסדר. בדיוק ככה. עבר בית, רמי צריך עזרה. ממש. כנס ממ"דים כידוע. וזה לא מובן מאליו לצאת מהבית, מהממ"ד, לחפש את החברים שלך, לראות שהם בסדר, לדברר איתן, לדברר את זה אלינו. ובגלל זה מה שקרה שם כל כך לא מובן מאליו. כי הוא הצליח תחת האימה הזאת להישאר הוא. בואו נדבר רגע על הקטע של קצמן עם ילדים, סבבה? כי זה קורה מצחוק. קצמן, כל חייו אמר שהוא לא רוצה ילדים, ומה פתאום ילדים, ומה עושים ילדים, ומה, כאילו... היה מדבר על זה שזה כל כך לא בלופ שלו. ואז כאילו בחוויה שלנו, ואז רפאל נולד. וואו. והבן אדם הראשון, שהוא לא אני או שקדי, שנשאר לבד עם רפאל ליותר מ10 דקות, ממש. זה קצמן. והוא היה הדוד המושלם, כאילו...
רוקד עם רפאל במרפסת, ומסביר לנגב על דברים פה ועל דברים שם, וטרקטורים פה וטרקטורים שם, וכאילו... הסבלנות שהייתה לו, ואיך הוא עורר בהם סקרנות. והוא היה נכנס איתם לזה, הוא היה איתם כאילו באותו הלבל, בנקודה הזאת, ברגע שקצמן משחק עם הילדים. אז לא היו שם 2 ילדים ומבוגר, היו שם 3 ילדים, אחד גבוה. נכון. וכן, בפעם האחרונה שהוא חזר מאוד, הוא עבר עליו משהו, כאילו, לדעתי שם, לא נהניתי מזה הרבה, כולה יומיים פגשתי אותו משהו חזר. אבל הוא הגיע, כאילו, כמו שאתה אומר, בשל כזה. כאילו, הוא היה צריך את החופשה הזאת, היה צריך את הטיול הזה, היה צריך את המסע הזה. שהוא התעקש שנים לא לעשות אותו. זה אתה יודע, אני לא... תקשיב, כמה מכות כמעט הוא קיבל על זה שהוא פשוט סירב לקחת יום חופש. כן. עשור! הוא סירב לא לעבוד. באמת, כמה פעמים ניסינו לקחת אותו איתנו לטיול, לחופשה, לזה. הדבר היחיד שהיה מוכן, זה היה כאילו בחג כזה, שגם ככה ריכזו ימי חופש, וללכת לסיני. היה הולך לסיני, קורא מלא ספרים, חוזר. עובד, לא נח, עובד. כאילו, הוא פשוט התעקש ברמות מטורפות, כאילו שהעבודה הייתה כל כך חלק מהותי מהחיים שלו, לא יודע, אני חושב שהוא הרגיש שזה אפילו לא מוסרי, לא לעשות שום דבר מועיל עם הזמן שלו. כאילו, הוא היה או עובד או לומד, בדרך כלל שניהם. בסופו של דבר הבן אדם לא הפסיק לעבוד במשרה מלאה אף פעם, ועשה תוך כדי דוקטורט, לרוב הוא עבד לפחות במשרה וחצי. כן, לא כולל יוזמות התנדבותיות. וגם הוא לא היה עובד בשביל החיבה לכסף או לממון. מה פתאום, שקל שהיה נכנס לקצמן, היו מודיעים שיצא מהמחזור, זהו. נכון. הוא גם לא היה מוציא שקל, הוא היה בן אדם הכי זקבן בעולם, לא היה לו שום... היה לו את הטלוויזיה עם The Revolution will not be televised, זה היה הרהיט הלא פונקציונלי היחיד שהיה לו בבית. נכון. נזירים בודהיסטים מוציאים הרבה יותר כסף מקצמן. חד משמעית. לא, אז עוד הפעם, הוא לא היה צריך כלום, החומריות לא עניינה אותו. גם העבודות שהוא היה מחליף כל הזמן, זה מהסקרנות, לדעתי. כשאמרו לנו להביא חפץ כשהוא הגיע למצב שהוא מרגיש שהוא יודע יותר מדי משהו, שהוא כבר טוב בזה, אז הוא היה צריך ללכת לעשות משהו אחר. כשאמרו לנו להביא חפץ כאילו, מזכיר לנו את קצמן. מעט מאוד חפצים היו לו, את החולצות הבלתי נשכחות שהיו מקועקעות עליו. אז אני הבאתי חפץ שלו שאספנו. אתה רוצה אולי לחזור פה לצילום? אנחנו נשמח מאוד. זה... לדעתי זה היה שבוע אחרי, או קצת יותר. הלכנו אליו הביתה. לדירה שהושלחו לבית שלו, לראות מה קורה שם. כי יש שם הרבה ציוד, וחבל שיבזזו, וחבל שיהרס. אז קודם כל, כל ציוד המוזיקה שלו אצלי מאוחסן, אנחנו נעשה עם זה יום אחד משהו רציני. והגיטרה הזאת ספציפית, הייתה כאילו זרוקה על התופים כאלה שהפילו גם אותם, הייתה שבורה לגמרי מרוסקת. מאיר שלמה חבר פה ממושב יבול, זו הגיטרה הראשונה שהוא משחזר, אבל הוא בונה גיטרות והוא אמן עץ מדהים. ביקשתי ממנו לעשות לי ממנה סוג של זיכרון, שיראו שעבר עליה משהו, אבל שכן תהיה פונקציונלית, כמו קצמן בגדול. שעבר עליה משהו, אבל הוא פונקציונלי, כאילו... אני לא יודע לנגן על גיטרה, אבל היא משמיע צלילים סבבה לגמרי. זאת אומרת, כל זה היה שבור. הכל היה מועסק פה, כן. אני לא יודע אם זה מחבלים או צה"ל, אבל כל החדר מוזיקה שהוא יצר בעצם לעצמו היה מלא זכוכיות, מלא ריח לא טוב. התופים היו קרועים, כאילו מישהו בעט בהם, הגיטרה לדעתי מישהו בעט בה. סתם מרוע. אנחנו נעשה את זה משהו יום אחד, הכל שמור אצלי, מאוחסן אצלי. בתופים אני משתמש. לא מספיק, אבל כמו בכל העבודות שלו, קצמן ניגן על הכל. אז היה לו גיטרה אקוסטית, מה שנקרא, היה לו גיטרה בס, בס חשמלית, מערכת תופים, לא רעה בכלל.
לא יודע איפה הסקסופון והפסנתר הוא החביא, אבל גם בטח זה היה מגיע. אז זה גיטרת זיכרון לקצמן וליום עצמו. להשאיר את זה כמו שזה, לא לייפות אותו יותר מדי. זה מאיר שלמה עשה לנו שיפוץ מאוד יפה. התלבטתי מה להביא, כי נראה שאני הראשון שנכנס לבית של קצמן אחרי. ביום השישי למלחמה. כן, ביום השישי למלחמה. והייתי חייב ישר לקחת לעצמי משהו מקצמן. זה גם הרגיש כאילו עוד, מי יודע, אולי עוד רגע זה ייעלם. אז את המכנסיים האלו הורדתי מהחבל כביסה של קצמן. והחולצה, אובייסלי, זה לבוא לפה עם החולצה בצבע בורדו קצמן, שאיתה הוא דגמן בכל הפוסטרים. תכלס מה שהבאתי איתי זה מתחילת המלחמה עד לפעם הראשונה שהשתחררנו באמת, אז היו כל מיני דברים שאספתי איתי בדרך, בעיקר מחולית שתמיד היו עליי. תמיד בכיס, לכל מקום שהלכתי. ככה, הפעם הראשונה שהשתחררנו באמת, אז הכל נכנס לאיזה קופסה כזאת. ככה, כשנכנסנו פעם ראשונה לבית שלנו והתחלנו לראות מה קרה שם ואת המסלול שהמחבלים עשו. ואת הארון אצלנו במעמד שבו קצמן נרצח. התחלנו להוציא את הדברים משם כדי להעביר אותם, ומצאנו גם את זה בתוך הארון. הקליע. את אחד מהקליעים שנורו שם על ידי המחבלים. זה היה איתי בכיס כל המלחמה עד עכשיו. איזה מין קמע כזה, זה משהו ממנו, אני לא יודע אם אפשר לקרוא לזה ממנו, זה לא ממנו. גם אם לא, בהרגשה זה כן. ובכלל, איכשהו קצמן הצליח ללוות אותי כל הדרך מאז, גם אחרי שהוא כבר הלך, ולהמשיך להתווכח איתי גם אחרי שהוא הלך. וככה בסבב השלישי, או לא יודע כמה, מצאתי את עצמי במילואים מוצב בדרום הר חברון. באזור שבו קצמן היה נוהג לנסוע לסופי שבוע, להתסיס, לעזור, תלוי את מי שואלים. ולא רק שזו הייתה הגזרה, אז גם את הפלוגה שלי שמו על הכפר שבו היה נוסע לעזור. ואז אני מוצא את עצמי איזה שבת הזויה שמה, עומד בין המתיישבים מצד אחד לפלסטינים בצד השני על איזה גבעה בכפר שאליו הוא היה מגיע. ואז אני מדבר עם חבר'ה מההתיישבות ממול, כי אני מגלה תוך כדי שאחד מאנשי כיתת הכהנות שם בשבת רץ מבית הכנסת, עלה על ציוד ונסע והגיע לחולית. והיה גם כנראה מי שזיהה את קצמן, כי הוא הכיר את הפנים שלו מההפגנות. ובצד השני של קצמן, בצד השני של הגבעה, עמדו החברים של קצמן, באמת החברים של קצמן מההפגנות האלה, ואחד מהם שומע את השיחה. ואומר לי, מה, אתה מכיר את קצמן? לא, כן. מה, גם אתה הכרת אותו? הוא אומר לי, כן. ואז הבחור אומר לי, ומה הוא היה חושב על מה שאתה עושה פה עכשיו? אמרתי לו כל ערב במרפסת היינו מתווכחים על זה. גם עכשיו עדיין מדי פעם בערבים אנחנו מתווכחים על זה.
איכשהו, גם משם, אפילו שהוא לא מחדש יותר מדי לאחרונה, ולא... אין סיפורים חדשים על קצמן שאפשר להשוויץ בהם, אבל איכשהו הוא לא מפסיק להגיע גם משם. אם זה נניח אפילו בלגלות אתכם, ואת הקשר עם המכללה והסטודנטים, ולהיות פה בתוך הדבר הזה, כאילו הוא ממשיך לבוא להציק. ממשיכים לנהל איתו שיחות, זה נכון. כל הזמן. והשיחה היחידה שאי אפשר לנהל איתו זה... מה אתה חושב עכשיו? וואו. כן. כן, השאלה הכי גרועה בתבל. שאתה יכול לדון על זה מכל כיוון הוא היה בטוח אומר את זה אחרת. הוא היה אומר שאני צודק. הוא בטוח היה אומר שאני צודק. זה הדבר היחיד שבטוח הוא היה. אפילו אם היה מסכים איתך, היה מוצא... אין סיכוי שהוא היה אומר את זה, היה מסביר, אבל... למה לא? באיפך. כאילו כמו כל בן אדם שאתה צריך להגיד, תגיד שצדקתי, תגיד. אבל הוא לא אמר שצדקתי, זה ברור. לפעמים זה מרגיש שהוא כאילו בטיול והוא עוד רגע יחזור. זה כן. כאילו... ביי. זהו. רגע, צריך לעשות לחיים. נכון. רגע. לחיים. לקצמן. לחיים קצמן. קצמן. לישורון. יש כזה קטע, כזה שאתה עושה לחיים, ואז מישהו אומר קצמן. אתם שמעתם סנדרס, שהשם תמיד השני צריך של לצעוק, זה- חיים קצמן! אני שמעתי שנה שעברה. מה? חיים ישורון קצמן. שרון קצמן. חיים. קצמן. קצמן. שורון. ישורון. מדהימים אתם. מדהימים. תודה רבה. וואי, תודה לכם.